אז שלום לאיתי היקר. איתי שלום, תכף שלום. יסביר על עצמו, נשאל אותו כמה דברים, בכלל על התהליך, על כל הדברים שהוא חווה ועבר איתנו. אז יאללה, איתי, מה קורה? בוא תספר לעצמך באיזה כמה מילים, בקטנה. אוקיי. אז מאיפה קודם אתה? כל, אני איתי חמי, גר בצפון הארץ, לא הצפון הרחוק, בעמק יזרעאל, אה, ואני מתעסק בכל ימי חיי בעצם בכדורסל, ובכלל בספורט וחינוך עם ילדים. אה, לפני שנתיים, בספטמבר 20 אז רגע, אני תכף... אז עכשיו תורי. אוקיי. קודם כל, בוא נתחיל מתכלס, כאילו זה מה שמעניין את רוב האנשים. כמה כסף הרווחת עד היום? אתה יכול אה, להיות באזור המספרים, לא צריך על הזה. באזור המספר, אני יכול להגיד מעל רבע מיליון שקל, רבע מיליון שקל, מדהים. בכמה זמן? בשנתיים. שנתיים וחודשיים. בשנתיים אנחנו מדברים על 10,000 שקל בחודש, נגיד פלוס מינוס קצת יותר. שאני מניח שהרוב כאילו מן הסתם בחלק השני של הזה, זאת אומרת אתה מתייצב עכשיו קצת על יותר, לא בחלק הראשון דווקא? אני בחצי שנה הראשונה הכנסתי 150,000 שקל. וואה, מדהים. אז טוב, זה אין מה לעשות, השוק עובד בגלים, אנחנו מכירים את זה. אז נכון. קודם כל לך התשובה, לא ידעתי את זה לפני ששאלתי אותך, מזל שאנחנו עושים ראיון. כמה אתה מתעסק עם זה היום, בתכלס, בכל יום? קודם כל, אם אני משווה את מה שהרווחתי אז למה שאני מרוויח היום, ה-value for money הרבה יותר טוב היום, מבחינת כמה שאני מתעסק וכמה שאני מרוויח. אולי אני מרוויח פחות, אבל אני מתעסק בזה ממש עשירית ממה שהתעסקתי מזה לפני שנתיים. כמה זמן בתכלס זה ביום? בוא נגיד ביום ממוצע 5 דקות אם אתה מסתבך, בימים שאתה סתם מציץ על השוק, אתה לא באמת עובד, אתה יכול להגיע ל10 דקות. יאללה, מדהים. אה, שאלה, אוקיי. בוא ככה, בוא התחלת לספר איך הגעת אלינו, וכאילו כמה פחדת, כאילו שהכל, כמה פחדת מזה, ומה בעצם היה החששות שלך כשנכנסת. אוקיי, קודם כל, לא היה לי חששות מהסיבה שבאתי עם טיפה גב כלכלי. אה, אני חושב שחייבים גב כלכלי כדי ללכת לאזור הזה. למה? כי אי אפשר לצפות את זה, אבל אם אנחנו נלך ונעשה מה שאני עושה היום, אז בעצם שזה באופן קבוע אותו דבר, אני פשוט לא עשיתי את זה בהתחלה, אז אז אפשר להרוויח מזה ולהרוויח מזה טוב. תגיד, יש אה, מצב שאתה עושה היום מה שאני אמרתי לעשות בערך שנתיים בקבוצות? כן, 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 כן. אני יכול להגיד לך שהייתי מתעסק פחות, היה לי פחות לחץ נפשי. היית מתעסק אה, יותר. הייתי מתעסק, לא, אם הייתי עושה מה שאתה אמרת, אוקיי, אוקיי, כן. הייתי מרוויח יותר, באופן ודאי, ודאי, הייתי מרוויח יותר, הייתי מוציא הרבה הרבה פחות, שזה יש לזה רווח לכל דבר, וגם הדבר הכי חשוב, היה לי פחות קושי נפשי, כאילו פחות לחץ נפשי, שזה הדבר שהכי הפריע לי, לא הפריע לי להפסיד כסף או להרוויח כסף, תמיד לא מפריע, אבל בגדול, הקטע של הלחץ הנפשי שהיה בהתחלה היה גדול מדי, וזה משהו שלמדתי לאט לאט להתמודד איתו. אני היום חושב הוא כבר שזה לא, היום הוא כבר לא רלוונטי. היום ממש לא רלוונטי, לא מעניין אותי אם אני מפסיד מרוויח, היום זה על אוטומט לחלוטין. לא יודע. אני חייב להגיד שאולי אני רואה תוצאות פחות שמנות, אני אקרא לזה, אבל אני רואה תוצאות די באופן חודשי. סתם לצורך העניין, החודש הכנסתי באזור ה-2,200 דולר, עוד לא הסתיים. אנחנו אה, בנובמבר 25, אם מישהו תוהה על איזה שנה מדובר, אני לא יודע מתי יראו את זה ואיך, אבל נובמבר 25. אה, מגניב. אז תגיד, סליחה שאני זה, אבל איך החוויה שלך עם התמיכה שלנו, שאלות וזה, אנחנו מתעלמים ממך, לא יודע מי זה איתי בכלל, מכולם עוד אנחנו פעם, מתעלמים. אני חייב להגיד שנוצר לי קשר מאוד מאוד טוב. היה חיבור די טוב גם איתך וגם עם האנשים שסביבך, וכל הזמן הייתה תמיכה, גם אם היה קשיים, אין דבר כזה שלא ענו לי, וזה אחד הדברים שהחזיקו אותי, והקהילה שיצרתם, אני בכוונה אומר אתה ומולי וכל מי שיצר את זה, אני חושב שהקהילה הזאת עשתה לי טוב גם ברמה האישית, גם היום אני משקיע במישהו שחבר בקהילה שם, אני משקיע דרכו, זה נקרא השקעת חוב, אבל זה לא משנה מדהים. בנושא הזה, פשוט זה יצר קהילה שפשוט נעים להיות בה.
מדהים, שמנו על זה באמת ממש דגש, ואני לא רוצה שזה יהיה ארוך מדי, אז תן לי רגע משהו נוסף, כאילו עם איזשהו משקיע או מישהו שמתעניין והוא מפחד שזה סקאם, או שזה לא עובד, או שזה, מה היית אומר לו? הייתי אומר לו שישים לעצמו תקציב, שהוא מוכן לסכן, שגם אם הוא מפסיד את כל כולו, אין לו בעיה עם זה. יכול להיות שזה ישנה לו את החיים, לי זה שינה את החיים. אני שמתי תקציב של 40,000 שקל בתחילת הדרך, ואמרתי אם אני מפסיד אותו, הפסדתי, אבל אם אני מרוויח זה נותן לי הרבה יותר. אז כמה היית אומר אה, לו לשים? כל אחד וההחלטה שלו והכיס שלו, אני לא מתעסק, אבל אני יודע שיש היום הרבה אופציות יותר זולות אולי, או אחרות, או לא יודע, אני לא נכנס לזה, כי אני לא מכיר את זה, לא איש שיווק של המערכת, אבל אני חושב שלדעתי, אם עושים את זה באופן מסודר, בדיוק כמו שאומרים לך, אני חושב הסיכוי להפסיד הוא קטן בהרבה מאשר להרוויח. כן, זה, אחרת לא היינו עושים את זה, זה המשמעות. נכון. כן. טוב, אבל עדיין רובם מפסידים. כאילו, אלה שקשה להם לראות את המספרים רצים, הם פשוט מתחילים לשחק עם זה. מי שעושה התערבות ידנית. קיצור, לא להתערב ידנית, להקשיב למה שאנחנו אומרים, חד משמעית. לפתוח, לסגור, ולא תסתכל את זה. איתי, תודה רבה רבה לך על הכל, אני מקווה שתרוויח ותכפיל את ההון שלך פי 18 או כמה שאתה רוצה, ותודה רבה על הזה, ואנחנו נדבר, נראה לי עוד לא. בהצלחה לכולם. כן? תודה.